כלל, לכל רגע בחיים יש כלל. אנחנו נפגשים כעת אחרי דרך ארוכה יחד. בה תרמתם וחיזקתם את מעמדה של חברת כלל כחברה מובילה בתחומה. רגע לפני שאנו נפרדים, רצינו לומר תודה. על השקעתכם ימים ולילות. על עמידה ביעדים. על חתירה למצוינות. על המחויבות, המסירות וההקרבה. על המקצועיות הרבה. על הקשב וההבנה. על ההתגייסות בזמנים לחוצים. על האווירה החיובית שהשרתם בסביבת העבודה. על החיוך בתחילת היום, כמו גם בסופו. ועכשיו יהיה לכם קצת יותר זמן פנוי. צאו לבלות, לכו לדוג, תבלו עם המשפחה. תגשימו את עצמכם. And action. כי עכשיו זה הזמן שלכם. אז תודה על מפעל חיים שהשקעתם. ואל תשכחו, זה שנפרדים כעת לא אומר שלום. כלל תמיד תהיה הבית שלכם.